שלום לכולם, משה די אלקטרק ישראלי הנה כתבה של תומר אדר בכלכלי. זה שתי, שתי יצרניות רכב סיניות קרסו ויחדילו לפעול בחודשים הקרובים. עכשיו שתי היצרניות האלה אני יכול לשער כמעט בוודאות שלא שמעתם עליהן, כי גם אני לא שמעתי עליהן. HIPHI הודיעה רשמית על פשיטת רגל. במקביל, אבנגרד אוטו פיתרה את כל העובדיה לאחר שלא עמדה בדרישה להחזר סובסידיות בסך 262 מיליון דולר שנתנו לגורמי השלטון בסין לפיתוח כלי רכב חשמליים. שתי החברות אינן משווקות מכוניות משו... משו... בישראל. תודה לאל. עכשיו, למה אני בכלל מתעכב על הכתבה הזאת? למה זה מעניין? מפני שרוב המכוניות החשמליות בישראל הן סיניות, אוקיי? הדומיננטית ביותר זה ה-BYD, הג'ילי, כמובן טסלה, למרות שהיא אמריקאית, אבל בסין. Uh, למה זה חשוב שתדעו? כי, ב, כי בסין יש לפחות 100 חברות של חברים חשמליים שאולי לא שמעתם עליהם. אז צמד היצרניות האלה, ה-HI, היפ-היי, ואבנגרד, אוטו נקלעו לקשיים וככל הנראה יחדלו, יחדלו לפעול בחודשים הקרובים. אז זה, זה הזעקה, אוקיי? למה? כי יש הרבה חברות סיניות שכן משווקות בישראל, והן חברות קטנות. וכמו שאתם יודעים בסין הכל נתמך על ידי הממשלה אז דיווחים על היקלעותה לקשיים כבר פורסמו השנה בתקשורת הסינית ובסוף השבוע הוציאה יצרנית הרכב ההודעה הרשמית על פשיטת רגל לפי הדיווחים בסין היפהי חדלה מייצור מכוניות בפברואר האחרון אך הבטיחה להמשיך ולשלם לעובדי החברה משכורות כמה שבועות נוספים מה שלא קרה בפועל במאי האחרון הודיעה קרן ההשקעות האמריקאית ששמה איי אוטו כי היא התחייבה להזרים Human Horizons, להזרים ל-Human Horizons, החברה, חברת האם של היפ-היי, סכום שלפי הצהרתו החברה עמד על מיליארד דולר. ההעברה האב, האמורה מעולם לא בוצעה. כלומר שהחברה פושטת רגל. בואו נקרא רק בוא את הפסקה האחרונה ואני אגיד לכם מה אני חושב, בלי להפחיד אבל, במקביל לדיווחים אודות קריסתה של היפ-היי, לפי פרסום מסינים היא התחילה חברה אבנגארד אוטו, אוקיי? אה, שהתמודדה בחודשים האחרונים, עם קשיי נזילות פיתרה את כל עובדי החברה ללא התרעה. אבנגרד היא חברה האם שלה צריכה להתרחב ההנגצ'י שאינה קשורה להונשי שמכוננתה משווקת בישראל. Mm. לפי הפרסום בסין פיטורי העובדים נבעו מדרישת השלטונות בסין מאבנגרד להחזר, להחזר סובסידיות שניתנה לה על ידי השלטון הסיני בסך של 262 מיליון דולר וכן הלאה דיברנו על זה וכל זה. עכשיו אני רק רוצה להגיד בלי בלי ל... ל... ללחוץ על פעמוני האזעקה. הזע... כשאתם קונים רכב, אני לא אומר לאף אחד מה לעשות, הייתי עושה קצת מחקר על החברה עצמה, בין אם זה זיקר, בין אם זה MJ, בין אם MG, בין אם זה... למשל ניסן, אתן לכם סתם דוגמא ניסן, אני הולך לעשות על זה אה, סרטון מיוחד. ניסן, מה זה בצעות? מה זה בצרות של, של כמעט פשיטת רגל, אבל אנחנו נדבר על זה בסרטון אחר, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי את הסיפור. אז אני מאוד הייתי מציע כדי שלא תיתקו עם איזה רכב שאין לו אבא ואין לו אימא. אני מאוד מציע, עכשיו כמובן אין גרנטי לכלום, טסלה גם כמעט פשטה רגל פעמיים, אז אין, אין שום גרנטי לשום דבר, אבל לפחות הייתי מציע לעשות את זה. מוסכים, חלקי חילוף, מצב החברה, פשוט מחקר על החברה, מחקר בסיסי שלוקח שעה אולי, איבדעת, אוקיי? Okay? זהו, נמשיך לעדכן, תודה שצפיתם.